וגם מבחינת העצמות, מה אנחנו צריכים לעשות בבית והחלון? אוקיי, מבחינת החלון, כל עוד אין השגחה על הכלבה, החלון סגור, אין מצב שהיא מפעילה את הסביבה, כלומר נובחת או נובחת על ילד כדי לקבל תשומת לב, והיא לא מקבלת תשומת לב, ולאט לאט זה יהפוך להרגל של נביחות. אבל החלון סגור, אבל התריס פתוח או שאפשר גם וגם? אם היא רואה דרך התריס אנשים והיא נובחת, אז אני סוגר. עכשיו, כשאני נמצא בבית, אני יכול כן להשאיר את הכלבה חופשייה ושהחלון יהיה פתוח, אבל לנהל אותה. כלומר, נכנסתי למצב שאין לי יכולת לנהל את הכלבה, אז הכלבה נמצאת בתוך ה... והעצמות והצעצועים? צעצועים. על מנת שהכלבה לא תעלה למצב אנרגיה גבוהה, צעצועים אפשר לבוא עם צעצועים. לקנות רצועה ארוכה, או שיש לכם רצועה ארוכה, ולשחק איתה עם צעצועים פה. יש צעצועים שהם כן אפשר לתת אותה לתעסוקה בבית לזמן קצוב של 20 וחצי שעה בזמן שאני לא יכול להשגיח על הכלב, כמו הצעצועי סיליקון, קונגי וכל החבר'ה האלה. עצמות, אם אין רכושנות כלפי בני המשפחה, אז זה סבבה. יש רכושנות? לא. אם מישהו מתקרב על העצם, דוחף את היד, לא, אין שום דבר. לא, אז סבבה, גם זה אותו התנהלות כמו עם צעצועים קשים, כמו צעצועי סיליקון. אותו דבר, לא להשאיר את זה זמין, כי אז שהכלבה משעמם לה, היא באה לוקחת את הצעצוע, דוחפת לך אותו, בוא תשחק איתי, נכון, יכול להיות. נכון, בדיוק. יפה. כל מי שבא הביתה, היא מביאה לו את הצעצוע לשחק יפה. איתה. יפה, אז אני לא רוצה, כי אם אני עכשיו מגיע אליך, לא יודע, נקים, אתה רוצה ללכת עכשיו, לא יודע, עם בגדים לבנים, ובא מטופס עליי כלב שאולי יקפות ואולי יש לו טיפה מוכחות, אז אני פחות רוצה את זה, וגם לא רוצה שהכלב יפעיל. כלב לא אמור להפעיל את הבעלים שלו לעולם. ברגע שכלב מפעיל את הבעלים שלו, מה שקורה בעצם זה מצב כזה שהכלב אין לבעלים שיהיה מול הכלב, וזה בעיה. אז זה לגבי הדברים האלה, גם ההתנהלות עם המרפסת וגם עם האוכל וגם עם צעצועים. האוכל גם, אתם נותנים פעמיים ביום? פעמיים. אבל היא לא אוכלת, היא כמעט לא אוכלת מתי שבא לה. בעשר בלילה ובבוקר. האוכל כמה זמן אתה שם? קצוב? התחלנו גם לשים ולהעיף לה אותו אחרי 20 דקות, זה לא משנה לה. אני לא, היא משחקת איתנו. אז תפספס, יש לי עכשיו בבית שיבא, הוא מפספס כמה ימים, הוא לא אוכל, סבבה, לא יקרה לו כלום, ביום אחר הוא יאכל, אתה מבין? אני מאוד מאוד חשוב לגבי הצעצועים. לגבי כל הדברים שעלולים להפעיל. עכשיו, כשאני אומר לכלב, זה גם מוקלט? כן. יופי. כשאני אומר לכלב, שב, אין ברירה אחרת. כל עוד לא אמרתי את המילה חופשי. שבי. שבי. סתם דוגמה, אני אקח את הכלבה. בואי. בואי. אני אמרתי לכלבה, שבי, שבי. נתתי תיקון. אני אמרתי עכשיו שבי. אני זז ימינה, זז שמאלה. אין מצב, כל עוד לא אמרתי את המילה שחרור, בכוונה אני לא שבי. לא אמרת את המילה המפורשת? כן. לא אמרתי את המילה המשוחרר שחרור, כאילו לא יודע, מה יצא שחרור חופשי? חופשי. יפה. כל עוד לא אמרתי את המילה חופשי, הכלבה לא אמורה לזוז, לא ימינה, לא שמאלה. זה חשוב שיהיה לי מאוד מאוד סיי מול הדבר הזה. עכשיו, כשאני אומר נגיד סתם לומר, בואי חופשי. כשאני אומר נגיד שבי, אז או שאני מוביל אותה עם אוכל או... מחכה שהיא תעשה את זה, סתם דוגמה. מייפל, שבי, לא יושבת, תיקון. אם לא, מדי פעם אני מחליף פעם תיקון, פעם אני מוביל עם אוכל. אני לא רוצה לייצר תלות, לא באוכל, לא ברצועה, רק שהיא תקשיב ותהיה מחויבת אליי כבעלים. עכשיו, אני אומר, נגיד, ארצה, פעם אחת, לא אמרתי 20 פעם, ירדה לארצה, כלבה טובה, אני מעודד אותה, אני יכול להסתכל על הכלבים, אין בעיה. אבל אסור לך להתנתק ארבע מרפקים מהרצפה, בחיים. כל עוד לא אמרתי את המילה המפורשת לחופשי. עכשיו, ותמיד כשאני חוזר אליה, אני מתגמל אותה בין אם זה כלבה טובה, יופי, או שאני חוזר למרכז הגוף של הכלבה, נותן לה אוכל פה, ואחר כך אני יכול להגיד לה, שבי, מייפל, שבי, יופי, ואז חופשי. אני מגיע אליה, למה אני עושה את הדברים האלה? תמיד אני חוזר לכלבה, או תמיד אני חוזר ומושיב אותה, כדי שהכלבה לא תהיה במצב רוח של עוד שנייה משחררים אותי, עוד שנייה משחררים אותי, ואז פקודה כמו שב, כמו ארצה, תהיה מאוד מאוד, תגרום מאוד מאוד לציפייה של, עוד שנייה קוראים לי לילה. כן, משהו אוטומטי כזה. כן.
אז תמיד גם שאני רוצה לתרגל את הפקודה אליי, ממצב כזה, הכלבה עכשיו חופשייה, מריחה, אני רוצה לקרוא אליי, אליי, יופי. ואז אני מוביל אותה אצלי, שבי. אני יכול לעשות זה עם אוכל, אם יש לה קונפליקט מולי, אז אני נגיד, אקח אוכל, אני פה אוכל, תביא קצת. אליי, שבי. טוב, מאוד. עכשיו אני ממשיך לטפטף שהיא יושבת, כדי לא שהיא תיקח את האוכל ותמשיך ללכת. תמשיך להישאר, חופשי. אני הולך עוד פעם, אליי, טובה, כל הכבוד, לא נתתי, אליי, טובה, יופי. עכשיו אני כן אתן, פעם אני לא נותן, פעם כן אני נותן, אני בעצם לא רוצה לייצר חופשי, לא רוצה לייצר מצב של תלות ושום חטיף, והיא לא עושה את זה בשביל החטיף רק, היא עושה את זה בשביל שיש בה כבר הבנה והטמעה לפעולות שהיא למדה, כי היא יודעת אותם. אם זה היה כלב בשלב אחר של לימוד, זה היה משהו אחר. הנה בא כלב, בוא נראה. עכשיו אני רוצה שדווקא שהכלב עובר, נשים אותה פה בארצה. ארצה. טוב. נשארת פה. אם היא קמה, אני נותן תיקון. אבל פה במצב הזה, אני מחזיק את הרצועה מאוד קצרה, אז אני חושב שהכלב יחתוך וינסה להיכנס למרחב האישי של הכלבה. כדי שיהיה לי שליטה במאה אחוז. טובה. עכשיו, אם היא מנתקת... לא. אם היא מנתקת קשר עין. לא. ארצה. אם היא מנתקת קשר עין, ואם היא מחזירה את הקשר עיניי אליי, אני נותן אוכל. אין בעיה, תסתכלי על הגירוי שמתקרב, אבל כמו שאמרתי בהתחלה, לא לנתק רגליים. אני רוצה עכשיו שתסתכל על משהו אחר.